היי hey גייז, מה קורה? אז הנה עוד מדריך איפור בשבילכם ללוק הזה, הלוק שהיה עליי בכמה סטוריז שהייתי בפריז וכולם ביקשו שאני אעשה מדריך, אז הנה המדריך. אני משתמשת בסרטון במוצר שהוא סודי, אבל כבר לא כל כך סודי, כי אני חושבת שכולכם כבר יודעים שהוא בדרך. זה בעצם סרום של המותג שלי שייצא בקרוב בהמשך השנה. אני לא רוצה להרחיב על זה כי בטוח אני עוד אדבר על זה כשהמוצר הזה כבר יהיה למכירה אבל מה שאני אגיד לכם בשלב הזה זה שהוא סרום פלוס פריימר אז יש בו גם מרכיבים של טיפוח אבל בעיקר אתם רואים הוא נהיה דביק כזה ואז המייקאפ נתפס עליו מדהים. אני משתמשת בלבז' ואני אוהבת ככה קודם כל לשים את זה עם האצבע ואז אני לוקחת את המברשת The Airbrush ואני טופחת וזה בעצם מכניס לי את המייקאפ לתוך הפנים ונראה סופר סופר טבעי, לא שהמייקאפ יושב מעל. אני משתמשת בקונטרסק של מריו uh, וקצת הסתבכתי איתו כי הוא הרבה פעמים ככה נתקע בפנים כמו שאתם רואים, <laughs> אבל בסוף הוא יצא וכדי לעשות הצללות אני רואה את הטעות הזו מלא שאנשים כאילו עושים את הפרצוף דג הזה את הקונטור עד הזווית שלה, של הפה. אני חושבת שזה מאוד מפיל את הפנים, ואם אתם רוצים את הלוק הזה כמו שיש לי של כאילו כאילו לחי נורא נורא כזה מורם ומחוטא ונראה כאילו עשיתם שם זרקות למרות שלא עשיתם, אז, אז, אז אני אוהבת לקחת את הקונטור שלי כמו שראיתם בצורה מעוגלת סביב הלחי ואז זה ממש נראה כאילו ממש עשיתם מילוי בלחי. אני לוקחת את הברונזר קרם הזה של שנאל וקצת מחממת את האזור, את האזור החיצוני ככה של הפנים, הכל נראה ממש יפה וטבעי עם המוצר הזה, ואז אני לוקחת את הג'ל השקוף לגבות של בנפט ובעצם מברישה ומקבעת את הריסים שלי במקום. אני אוהבת לעשות את זה לפני שער האיפור כי בזמן שאני מתאפרת זה בעצם מתייבש ומתקבע ואז זה לא זז. גם אחר כך שאני מתחילה לצייר ולהזיז אותם. אז אני לוקחת קצת קונסילר, ואני אומרת קצת כי באמת אני חושבת שלא צריך להעמיס המון קונסילר מתחת לעיניים, וככל שנעמיס יותר זה פשוט יגרום לאזור הזה להיראות כזה מבוגר ומקומט. אז אני שמה קונסילר עם כיסוי מאוד גבוה, של טארט, השייפ טייפ, ועם המברשת הבייבי ביי ביי, שזאת המברשת האהובה עליי לעשות את זה, היא כל כך תחוסה וקטנה ומדויקת, שאתם יכולים לראות, אני בעצם מצליחה כמו עם הארברה שבעצם הרדרתי את המייקאפ לפנים, אני מחדירה ככה את הקונסילר לפנים, זה לא יושב מעל, זה לא נראה קייקי, זה נראה טבעי, יפה, זה לא נראה כאילו העמסתם שכבות של איפור על הפנים. אז כן, עשיתי את זה, <laughs> ואני פשוט נעזרת במירושת גם לטשטש כזה את הכל ככה ביחד, ושיהיה כזה פלואלס. Um, אני לוקחת את הצללית של טום פורד עם uh, מברשת uh, שתהיה um, בקרוב אתם רואים שאפילו המדבקה מהמפעל עדיין על המברשת uh, זה הסאמפל uh, המקורי שאני ייצרתי פרטים uh, uh, בהמשך לגבי כל המברשות החדשות שבדרך בינתיים אני לוקחת את הפלטה של הצלליות The Game Changer ולוקחת גוון חום ובעצם עושה מין uh, זווית חיצונית לעין זה נותן ליפט נורא נורא יפה עושים את זה מקו הריסים כלפי מעלה והצללית הספציפית הזו ייצרתי כדי שהיא לא תהיה כל כך פיגמנטית כי היא מיועדת בדיוק בשביל זה, בשביל מעברים, בשביל טשטושים אתם רואים אני לוקחת אחרי זה מברשת נקייה ופשוט ממשיכה לטשטש את זה וזה עובד נהדר עם הצללית הזו הט פן שהיא יותר בהירה אני ממשיכה לטשטש את הכל ואז אני לוקחת את און פליק is the star of the show כאילו בלוק הזה ואני מניחה את זה על כל העפאף קירה קירה צללית עם נצנצים, זהובה, אני לוקחת עם האצבע וממש טופחת מעל הצלליות ואתם יכולים לראות שזה נותן לזה את הנצנוץ של הזהב מעל ואני מאוד אוהבת את השילוב הזה של הטופ עם הזהב um, כמובן מסקרה, וראיתם את הרילס שדיברתי, שהראיתי בעצם קיצור של הלוק הזה ושאלתי אתכם מה המוצר הסודי, אז הרבה מכם צדקתם, המוצר הסודי זה בעצם המסקרה שלי שגם בדרך ורציתי באמת שתראו איזה מדהימה היא ואיזה הבדל היא עושה. השתמשתי בסומק קרם הזה של רבלון וטשטשתי את הכל ביחד וכמובן גם עם ה-No-brainer אני אחר כך מקבעת הילייט ולמעשה אמרתי את זה, אני אגיד את זה שוב, אני בזמן האחרון קצת מוותרת על פודרה בקיץ אני עדיין אמשיך לשים פודרה אבל בוא נגיד שבחורף בוודאות אני לא צריכה כשאני מקבעת את הכל ככה עם הפלטה הזו של the-No-brainer אני מרגישה שעוד שכבה של פודרה זה כבר מיותר על אור כמו שלי, שכבר לא כל כך שמנוני ולא צריך את כל השכבות האלה. אז שאני בעצם עושה את הכל, בונה את כל החיטוב של הפנים שלי במוצרי קרם, ואז מקבעת את הכל עם ה-No-Brainer, גם לא צריך את הפודרה, זה נראה סופר טבעי וזה עמיד בטירוף, כי בעצם אנחנו מקבעים אה, בסיס של צבע, כמו קונטור וסומק קרם, עם... קונטור וסומק בהפקה ואז זה ממש נועל את זה במקום. אז עכשיו שהגבות שלי התייבשו לגמרי, אני עוברת עם העיפרון של אנסטסיה, ומכתבת ומעצבת את הגבות, שאני חייבת לעשות גבות. תקשיבו, ש... אני לא צוחקת, ארבע שנים נראה לי, לא עשיתי גבות. מה הגיע הזמן, <laughs> עם השאריות המבר... שעל המברשת אה, מלפני, עם הצלליות החומות, אני פשוט מ... כזה עוברת על הקו הריסים התחתון, אפילו לא שמתי מס קרה היום, אה, לאיפור... לשפתיים השתמשתי בעיפרון סטון, והשפתון האהוב עליי לחורף, וקטוריה, שיש שהוא... בו נוכחות, אבל עדיין נורא נורא טבעי, יש בו משהו לא ממש בולט, הוא עדיין בגדר של הנודים אבל יש בו משהו קרי... קריר, ואפרפר וזגלגל שגורם לזה יראות כאילו וייב מגניב אז אני מתה על הגוון הזה. אז זה הלוק מקווה מאוד שנהניתם מהמדריך היום וניפגש בסרטון הבא. Love you guys